חזרנו, גם בעולם לא נשארו אדישים לפתיחת השגרירות האמריקנית בבירה, אז איך סיקרו אותנו בעולם הכתבה של עדי דניאל? האירועים בעזה ופתיחת השגרירות בירושלים משכו היום את תשומת הלב בזירה הבינלאומית. לצד הברכות שנשמעו מרחבי העולם, בעיקר מארצות הברית, נשמע היום גינוי מצידו של שר החוץ הרוסי סרגיי לברוב. לברוב אמר את הדברים בסיום פגישה עם שר החוץ האיראני מוחמד ג'וואד זריף במוסקבה. זריף עצמו צייץ היום בטוויטר נגד טראמפ ונגד המהלך. טראמפ חוגג את העברת השגרירות הבלתי חוקית יחד עם שותפיו הערבים כדי להשיח את תשומת הלב. יום של בושה גדולה. גם הנשיא הטורקי ארדואן אמר היום דברים בגנותה של ארצות הברית. ארצות הברית בחרה להיות חלק מהבעיה מאשר הפתרון, אמר ארדואן, והוסיף כי ארצות הברית איבדה את תפקידה כמתווכת בתהליך השלום. דוניה ברשיני, בלגיה ברשיני, קוריה ג'אם, הרבולוג'לוק יפה ג'אם דיין, אמריקנינדה, בו קטליאמדה, פיינן אולמסי דה, איירי ביר, olaydır ve asla kabul edilemez. Those who are responsible must be brought to account and there must be justice for the victims. A truly historic moment in Israel's history. 이스라엘에 있는 아메리카 대사관의 이스라엘 대사관을 오늘 예루살렘으로 옮길 예정입니다. 하티크쇼르타 올라미트 시크라 바르하바 우비시두림 미시림 미모크데 트라하슈욧 비예루살렘 우베아자. 벤 하기곳 라알리무트 이스라엘 슈브 비모케데 아이냐님 셸 아올람.